בוא נוציא מכאן את הפסלים, נמצא את המנורה ונעשה פה קצת סדר. בוא תוציא מכאן את הפסלים, המנורה. מצאתם שמן למנורה? לא, היוונים השמידו הכל. זה לא יכול להיות. לא ישאירו פה שום דבר. ברגעים של מאבק, מעטים אל מול רבים, ההיסטוריה תיכתב בכוחם של מעשים. אמונה תשלח כמו חץ מכוון מטרה, אהבה כזו שומרת עד חלוף השערה. תזכור, הצדק הוא האור, השמן שיפיר את אש כוחו של הגיבור. אל תעצום את העיניים, שמש בא לזרוח אור הצדק יעלה, ייתן לך כד השמן. והשמן שימש את המנורה למשך 8 ימים, ממש נס. נו, סיימת נגמר. עכשיו כן, ועכשיו אפשר להגיד חג חנוכה שמח, כי הם באמת עשו פה היסטוריה. אתה עצום את העיניים, שמש בא.